שלום, שמי קורל ודר, בת 12, ולפני 1.5 שנה גילו לי את מחלת הסרטן. הודיעו לנו להגיע לבית חולים דחוף, עשו לו בדיקת מח עצם, שם גילו שיש לו לוקמיה. כל הזמן באשפוזים, ממש כל שבוע, למשך שנה. מרגישים שחרב עלינו עולמנו ביום שכזה. ביום שאתה שומע בשורה כזאת, זה חרב העולם. סרטן זה מוות. בזמנו, זו המחשבה שהייתה לי בראש, סרטן זה מוות. שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, צריך עוד טיפולים ועוד. זה לא נגמר, זה ממש מייאש. ובאמת באשפוזים בבית חולים, אז יש הרבה זמן לשקוע במחשבות, ולפעמים גם אפשר לחשוב על דברים לא טובים ולפחד מהסרטן. אבל כל הזמן ניסו ככה בבית חולים להרגיע אותנו, אל תדאגו, זיכרון מנחם יגיעו, אז הבנות של זיכרון מנחם יגיעו, אתם תראו שהכל ישתנה לכם. ואז בוקר בהיר אחד הם הגיעו, ופתאום הכל השתנה. והם נכנסו בכזאת שמחת חיים, הבנות בשירים, בריקודים. והם פשוט סילקו אותי הביתה. את הולכת הביתה, זהו, אנחנו פה, אין לך מה לדאוג, תלכי להיות עם בעלך, עם הילדים, תתרענני, תשני, תתקלחי, ותבואי מחר מתי שבא לך, אנחנו פה איתו, לא נעזוב אותו לרגע לבד. ובאמת, יום אחד אחרי טיפולים באנו, הגענו לזיכרון מנחם, ונדאמנו. At the Zichron Menachem Day Center, we do everything we can to bring a smile to the faces of the children in our care. Our center is the only one of its kind in Israel. It provides a creative and colorful environment where the children can try and forget their illness through a range of fun activities and therapies. Special therapy treatments help the children cope with their physical pain. Due to the treatment, children can miss a year or more off their schooling, so we make sure they don't fall behind by providing special lessons and study groups. At Zichron Menachem, we create an environment of warmth and love. This helps the children cope with their illness together. זה זיכרון מנחם, יש פה מלא חוגים ופעילויות, והנה, היי! והנה אח שלי, הוא מתאמן בג'ודו. שלום, 3. זאת החממה. זה החדר מוזיקה, כאן אני אוהבת לנגן ולשיר.